בעולם המודרני, דאטה זה הזהב החדש. תסתכלו על גוגל, ChatGPT ואפילו טסלה. החברות הכי חזקות בעולם הן אלו שיודעות לייצר כסף מהמידע שיש להם עלינו. וזה משפיע על החיים שלנו הרבה מעבר להייטק. אז מי האנשים שאחראים לכל הטוב הזה? טוב, זה לא ממש תפקיד אחד, אלא משפחה של מקצועות שונים שנקראים Data Specialists. ואם מעניין אתכם להכיר איך נראית קריירה בעולם הדאטה ולהבין איך להיכנס לתחום, תמשיכו לצפות. פתיח קצר ונתחיל. היי, אני תומר, Head of Data בחברת סטארט-אפ בשם ארבורנוט, ומדריך בקורס Data Analyst בטריפל 10. בסרטון הזה אתן לכם הצצה לעולם הדאטה ואזור לכם להבין אם שווה לכם להיכנס לתחום. אפשר לומר שדאטה אנליסט הוא קורא הזהב של העתיד, והכי חשוב, כולם צריכים אותם. לא רק הייטק, מפלגות פוליטיות, חברות אשראי, תחבורה, בתי חולים, וכל מי שעובד עם מחשב שמייצר נתונים, שזה בעצם רוב החברות שקמות היום. כולם הבינו שהמידע שהם צוברים שווה הרבה מאוד כסף. זה עוזר לקבל החלטות מבוססות נתונים שבסוף ישפיעו על הרווחים של החברה. אז מה דאטה אנליסט עושה? בואו ניקח לדוגמה את אחת מחברות הדאטה הגדולות בעולם, טסלה. מפתיע, נכון? אני אסביר. טסלה מתעדת כל פעולה שאתם עושים וכל מצב של הרכב כל הזמן. כל סיבוב של ההגה, לחיצה על הבלם, את המיקום שלו ביחס לרכבים אחרים, אפילו כשהאוטו חונה. ולמה היא צריכה את זה? אתם יודעים שבארצות הברית טסלה מוכרת ביטוח במחיר שמשתנה לפי סגנון הנהיגה שלכם? אם אתם נוהגים בזהירות, תשלמו פחות על הביטוח. אם אתם נותנים גז וברקס לפני הרמזור, תשלמו יותר. אתם מבינים מה טסלה עשו? מוכרים לכם אוטו ועושים בכלל כסף על הביטוח. ואת זה אפשר לעשות רק אם יש לכם נתונים. עכשיו תחשבו כמה טסלות יש בעולם וכמה פעולות כל מכונית מתעדת. אנחנו מדברים על מאות מיליונים של דאטה פוינטס שזורמים לדאטאבייס של החברה כל יום. זה הר עצום של מידע גולמי. פה נכנס התפקיד של ביג דאטה אנג'יניר. לקחת את כל הכמות המפלצית של הדאטה ולגרום לו להגיע בצורה מסודרת לתוך מאגר המידע, כדי שאחר כך יוכלו לעבוד איתו בצורה נוחה וביעילות. בשלב הבא פוגשים את הדאטה אנליסט. ההגדרה הכי פשוטה של התפקיד היא לעזור לנו לענות על שאלות מתוך המידע. נניח שאני רוצה לדעת איזו השפעה יש למהירות סיבוב ההגה על היציבות של הרכב. שאלה קשוחה, אה? אז הדאטה אנליסט לוקח את השאלה, מפרק אותה למרכיבים שהוא צריך כדי לענות עליה, ואז ניגש לדאטאבייס ומתשאל אותו. אז איך הוא עושה את זה? הוא יכול לכתוב פקודות ב-SQL כדי לחלץ את המידע, הוא יכול לכתוב סקריפט בפייתון שימשוך את המידע, יסדר אותו ויבצע עליו חישובים, והוא גם יכול לבנות דשבורד עם גרפים בכלים כמו Power BI או טבלו, ולייצר ממש לוח בקרה שמציג את העיבוד של המידע בלייב, באופן שמקבלי ההחלטות יכולים להשתמש בו. אפילו באפליקציה של הבנק, אתם יכולים לראות במדויק כמה כסף הוצאתם על אוכל, על דלק, ביחס לחודש קודם. אז כן, גם בבנקים יש דאטה אנליסט. אתם אולי לא זוכרים, אבל לפני 15 שנה לא היה אייפון. היום, כל אחד מסתובב ברחוב עם מכשיר שמייצר כמות אדירה של נתונים בכל רגע. בכל מכונית היום יש מובילאיי או מערכת אחרת שאוספת נתונים. בקורונה, כל העולם עבר לכלים דיגיטליים בקצב מהיר. מחקרים מראים שכמות ייצור המידע בעולם עולה בקצב אקספוננציאלי. העולם זז קדימה ומהר. אז מי נהל את כל העתיד הזה? יש כמה תפקידי מפתח שיצטרכו להתמודד עם כמויות הדאטה המטורפות האלה. מהנדסי תוכנה, מפתחי AI, וכמובן שורה של תפקידים שנקראים Data Specialists. לפי הערכות, עד 2030 יהיה מחסור חמור של אנשי דאטה בתעשיית ההייטק העולמית. וכבר היום, מומחי דאטה הם מקצוע נדרש עם שכר גבוה מאוד. אז איך הופכים לדאטה אנליסט? יש המון מסלולים להגיע לתחום הזה. חלק מגיעים מתארים כמו הנדסת תעשייה וניהול, חלק רוכשים את הכישורים שלהם לבד, וכמובן אפשר ללמוד בתוכנית הכשרה יהודית לתפקיד. מה שחשוב זה שיש לכם חשיבה אנליטית ואתם אנשים סקרנים שאוהבים לפתור אתגרים. כמובן שהשכלה אקדמית יכולה לעזור, אבל היא לא מבטיחה הצלחה. אחת האנליסטיות הכי טובות שעובדת איתי בכלל עבדה בהוצאת ספרים לפני. היום, חוץ מלנהל את כל תחום הדאטה בחברה שאני עובד בה, אני גם מדריך בתוכנית ההכשרה של טריפל 10. אני אמנם משוחד, אבל אני והמדריכים מלמדים בדיוק את מה שחסר לאנשים שעוד לא נכנסו לעבודה בתחום, את הפרקטיקה והכלים. ראיינתי עשרות מועמדים שסיימו תואר אקדמי, אבל עדיין יש להם פער גדול בתכלס של העבודה היומיומית. פגשתי גם אנשים שבאו מרקע שונה לחלוטין, אבל עברו הכשרה יסודית, ומהשבוע הראשון בחברה כבר ידעו להביא תוצאות. תוכנית ההכשרה שלנו בנויה בדיוק לאנשים כאלו, עם ראש אנליטי, אבל לא בהכרח עם רקע קודם. אנחנו מלמדים ומתרגלים את הטכנולוגיות העדכניות והרלוונטיות ביותר שיש בתעשייה. כל המדריכים שלנו הם הייטקיסטים שבעצמם עובדים בחברות המובילות בישראל. אני גאה לומר שקרוב ל-80% מהבוגרים של הקורס התקבלו לעבודה, ואפילו אני גייסתי כמה.
טוב, אני משוויץ כבר יותר מדי. אז אם יש לכם שאלות, פשוט תכתבו לי בתגובות. ובהצלחה.